כן, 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 אבל איך אמר, זה היה סעדיה גאון נדמה לי, אין אומתנו אומה אלא בתורותיה, כן, אבל צריך להבדיל, אם לזה אתה מתכוון, אז בזמן ההוא, אוקיי, כשאמרו אומה לא התכוונו לאומה לאומית, אלא בעצם לקבוצה דתית, אבל תשמעו גם, בכלל אנחנו צריכים, כן, זאת מהסתכלות אנכרוניסטית כזאת, כי הרי צריך להבין שמאחר זה מושג די חדש. כן, בדיוק, מאחר ובכלל כל מושג החילון, התודעה החילונית היא דבר חדש, אז אי אפשר להשליך אותה לאחורה. זאת אומרת, כאילו לצורך העניין, בהסתכלות שלי, גם המושג דת בעצם התחיל להתקיים מהרגע שנוצר המושג חילון, כי לפני כן, אם לא היה חילון, אז מה זה דת? אז כאילו כולם היו דתיים, בלי לדעת שהם דתיים, אף אחד לא קרא לעצמו דתי, כי הם פשוט... זה מה היה, לא היה משהו כנגד, הרי צריכים את הקוטב השני בשביל, כן, השחור קיים בגלל שיש לבן וכולי וכולי, זה אותו דבר כאן. בסדר? ההצדקה של קיום מדינת ישראל, כאילו, מסובכת את כל ה... כן, אבל באמת, וזה באמת היסטורית מה שקרה ביהדות. זאת אומרת, כשהתחיל תהליך החילון בעולם המערבי, וגם היהודים, בהתחלה במערב אירופה ואחר כך במזרח, נחשפו אליו. פתאום התחילה להיכנס הפרדה בין המושג הדת היהודי, הלאום היהודי, אוקיי? התחילו להיכנס ההפרדות האלה. ואגב, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל זה בדיוק השלב שבו נוצרה האורתודוקסיה. לפני כן לא הייתה יהדות אורתודוקסית. היהדות האורתודוקסית היא מושג מאוד חדש בין 250 שנה. זה הכל. אוקיי? ואגב, לפני כן, ורק שתדעו, בקהילות ישראל השונות, בהיותנו בזמן הגולה, נניח, כן? לקהילות, לכל קהילה היה את האופי שלה. והיה גם הבחנה מאוד ברורה ביהדות בין הלכה, שלצורך העניין מחייבת נניח את כל היהודים באשר הם, לבין מנהג המקום. ובהרבה מקרים הקהילות התנהגו הרבה יותר מתוך מנהגי המקום, ולאו דווקא נצמדו כל כך להלכה. ומנהגי המקום של כל קהילה יהודית שאבו הרבה מאוד השפעה, כן, והשראה מהתרבות המקומית, זה ברור לגמרי. מנהגים בסוף שהם מאוד חזקים כן נכנסו להלכה. נכון, חלקם נכנסו, אתה צודק. כמו ללמד, אצל האשכנזים היה מנהג ללמד את הילדים לשחות, כי היו שם הרבה נערות והרבה ילדים טבעו. נכון. נכנס להלכה אצל האשכנזים, זה שלא מקיימים אותה זה משהו אחר, זה כן הלכה. אין ספק, אין ספק, אבל אני אומרת, זאת אומרת, במובן הזה, כן, זאת אומרת, היהדות האורתודוקסית בצורתה הנוכחית, זאת לא היהדות שהייתה קיימת כך כל השנים. היו, רגע, אבל הנה זה מגיע. רגע, הנה זה מגיע. הנה זה מגיע, רק ניתן את המושג. הנה השאלה, כן? הנה השאלה, האם היהדות היא תרבות פלורלית? האם היהדות היא תרבות פלורליסטית? מה ההבדל? בוא נראה, מה זה אומר פלורליות? המושג פלורליות? לא, אני כבר זה, אני מתחרה בזה, בסמארטפונים שלכם. שאתם מצלמים את הזה, תגידו שאתם מצלמים את המצגת. מה זה אומר תרבות פלורלית? מה זה המושג פלורלית? טוב, אני אענה. פלורלית פירושו ריבוי או מגוון, אז האם היהדות היא תרבות פלורלית? התשובה היא כן. כן, ותמיד הייתה. כלומר, תמיד לכל אורך ההיסטוריה היו ביהדות ריבוי ומגוון, כן? אני אגיד, חלק הכיר, צדוקים, פרושים, איסיים, אומר משהו? כן? זו הייתה בעצם המרידה בשלטון הצדוקי. הפרושים ניצחו. אתה צודק, אני נותנת את השם. במהפכה האמונית של פסקיה. אתה צודק לגמרי, אני נותנת רק את השם, רק שתבינו. כי גם, למשל, גם השומרונים וגם הקראים הם וריאציה, הם ריבוי של היהדות, רק שהיהדות הרבנית באיזשהו שלב החליטה להקיא אותם החוצה, כן? שלא לדבר על חסידים וליטאים, כן? מוכר לנו, אוקיי? היהדות תמיד הייתה תרבות של מגוון וריבוי. ואם תשאלו אותי, זוהי דעתי, אני חושבת שהמגוון והריבוי הוא זה שהשאיר את היהדות כתרבות בחיים. הדינמיות, אחדות הניגודים ממה שבעצם החייתה כל פעם את היהדות. אז היהדות היא תרבות פלורלית בהגדרה. האם היהדות היא תרבות פלורליסטית? תלוי איזה חלק שלה. מה זה אומר פלורליזם לעומת פלורליות? פלורליזם הוא השקפת עולם. הוא ההשקפה שאומרת ריבוי זה דבר מבורך. אנחנו בעד ריבוי, אנחנו בעד מגוון של דרכי ביטוי בתוך תרבות אחת. אז האם היהדות היא תרבות פלורליסטית? היהדות החילונית כן.
היהדות האורתודוקסית? רק ברגע שהיא הבינה שאין לה דרך אחרת לשרוד. היהדות, כשהבינו שאין דרך אחרת ליהדות לשרוד, אז היא נהייתה פלורליסטית. לא נכון, התרבות המזרחית, היהדות המזרחית, הרבה יותר פלורליסטית האם היהדות האורתודוקסית היא פלורליסטית? היא הרבה יותר פלורליסטית. תלוי מי. אתה יודע מה? אוקיי. מאוד תלוי. העניין הוא שמי שתופס את השלטון בדרך כלל זה הקיצונים ביותר. זה נכון, אין לנו ויכוח על זה, אבל בוא אני אגיד לך איך אני רואה את זה. אני מסכימה, אני חושבת שיש יכולים להיות לא מעט יהודים אורתודוקסים שהם יהיו פלורליסטים בגישה, אבל אני חושבת שהיהדות האורתודוקסית כיהדות איננה פלורליסטית. תהיה פלורליסטית, היא תיעלם. אמרת לך שזה ישעיהו ליבוביץ'. היא תיעלם. ישעיהו ליבוביץ' היה מאוד מאוד פלורליסט, אבל הוא היה יהודי אורתודוקס. נכון, ואגב, ישעיהו ליבוביץ' יש גם טוענים אף שהיה אתאיסט. הוא היה פלורליסט אבל ישעיהו ליבוביץ', דבר אחד הוא אמר, אני לא יודעת אם אתה מכיר, אבל הוא הכריז בגלוי ואפילו כתב על זה מאמר, הוא אמר, אינני הומניסט. בסדר, שאלה להגדרת הומניזם. ופלורליזם זה חלק מהומניזם. אבל מה זה פלורליזם? בואו רגע מכניסה את נתקדם. כולם? לזה את קוראת פלורליזם. מה? מה זה פלורליזם? פלורליזם זאת השקפת עולם, אוקיי? זאת עמדה אידיאולוגית שמברכת, שמתקדמת ריבוי. שאיננה מחפשת אחידות. ריבוי דעות, ריבוי... לא פלורלית, פלורליסטית. פלורליזם. פלורליות הוא ביטוי תיאורי, בדיוק. אוקיי? כלומר, אני שואלת, האם היהדות כתרבות, האם היא פלורלית בטבעה? ואני אומרת, כן, תמיד הייתה, תמיד היה בריבוי. האם היא פלורליסטית? האם היא מקדמת ריבוי? האם היא בעד הריבוי? או מגוון? בעיניי היום, בימינו אלה, אני חושבת שהיהדות החילונית היא פלורליסטית, אוקיי? אולי גם נניח היהדות הרפורמית, לעניות דעתי היהדות האורתודוקסית ככזו, כהשקפת עולם, איננה. שלוש שנים האחרונות. אבל אפשר לא חייבים להזכיר. שאלה? כן, בוא נדבר על זה, כי המדינה החילונית, הישראלית היהודית, היא פלורליסטית. זאת אומרת, היא אולי לא מעודדת ריבוי, אבל היא בהחלט לא נגד, והיא בהחלט לעיתים תורמת לקיום של מספר דתות בתוך המדינה. זאת אומרת, אני חושב שלנו יש נטייה קצת להקטין את האירוע שיש פה מדינה יהודית, חילונית, אפילו עם כפייה חילונית די ברורה, שמקיימת את זה. אז עכשיו, אם אנחנו רוצים להכליל את זה בתוך התרבות היהודית, אז בהחלט יש פה ביטוי עצום של תרבות יהודית פלורליסטית דרך המדינה. פלורליזם לתפיסתך, אתה לא יודע כמה אנחנו פלורליזם. יש הרבה דברים שאנחנו אטומים גם כחילונים. כן, אבל כמדינה, מדינה פלורליסטית. המדינה היחידה ב-OECD שיש לה בתי דין שריעה. אבל בוא נגיד שאנחנו לא פלורליסטים, יש הרבה חולאים. גם מדינת ישראל, למשל, שתסתכל ענייני המעמד האישי, היא איננה פלורליסטית. אנחנו ממש לא פלורליסטים. אבל אני לא... זה לא העניין של... אם אנחנו שומעים... מדינת ישראל, כמדינה דמוקרטית, מערבית, מודרנית. רוצה לחשוב. ודאי, פלורליזם הוא חלק מהשקפת עולם חילונית, אוקיי? אולי אפילו אתאיסטית, כי... כלומר, אני מניחה, כן? אתם יודעים מה, אני לא יודעת לגביכם, אני יודעת עליי, בהיותי אדם חילוני ואתאיסט. למה אני כאילו צריכה לעבור דרך זה כל פעם מחדש? מה, שאנחנו פלורליסטים? לא, אבל כאילו, לי אישית, זאת אומרת, לא מפריע לי, כן? שיש אנשים דתיים. זאת אומרת, זה לא מפריע לי, זה בסדר איתי. כן, אבל יש קבוצות שעדיין את רואה שיש... שדתיים מפריע, אני מפריעה. בוודאי, לא, זה ההבדל. נכון, אבל לא נכון, גם בחילוניות יש הרבה את אולי לא, אבל אם תסתכלי קבוצות, יש הרבה הפרדות לחלוטין, גם בחילוניות יש זרמים שהם נורא גזענים, עם דעות... בטוח, בטוח. האשכנזים ולא דתיים. זה לא פלורליזם. רגע, אשכנזים ספרדים, יש הרבה חלוקות. והנה הנושא הבא שאני רוצה לומר לכם, שהיסוד האתאיסטי, אף הוא קיים ביהדות שנים רבות. אוקיי? הוא לא התחיל מהיום, הוא גם לא התחיל מהתקופה שבה נכנס המושג חילון, כן? הוא לא התחיל בתקופה המקודמת. המושג אתאיזם קיים ביהדות שנים רבות, אוקיי? התרבות היהודית היא התרבות היחידה שבה שמו של הפילוסוף אפיקורוס נכנס ככינוי גנאי לכופר, ואפיקורוס הוא כמובן כמילה נרדפת לכפירה, כן? בשום תרבות זה לא קרה, בטח לא בעוצמה כזאת, בטח מכירים, כן? אני, במשפחה שבה גדלתי, כן, הדתייה לייט, מה זאת אומרת? אבא שלי היה אומר, אוי, תראי אותו חתיכת אפיקוירס, כן?
שאתם מבינים, אני לא ממרוקו, מה אני אעשה? ככה יצא, כן? עכשיו, להגיד אפיקורס על מישהו, זה היה... דבר נוראי. באמת. שמע. אין יותר מגונה מזה. אין. זה נכנס בצורה מאוד מלאכותית. פעם היו קוראים לאנשים שהם אתאיסטים בתור מינים. אבל הנוצרים מאוד נעלבו כי הם חשבו שהכוונה אליהם, ואז החליטו, טוב, נו, את מי נבחר? אפיקורס, יאללה. גם במשנה, ביטוי אפיקורס קיים. בוודאי. והרמב"ם משתמש במילה הזאת המון, בהלכות מלכים זה מופיע כל עמוד שלישי בערך. נכון. ואפילו בתפילת 18 נכנסה ברכה משלב מסוים, וזה... קורסים במהרה יאבדו, כן? הנה, אני אמרתי את זה הרבה שנים. המילה אפיקורס זה בתנ"ך, אבל בהלכות מלכים, רשום מפורש. כל אשר משנה בתורה הזאת ולא קוצו של יהודה יש רשע ואפיקורס. מה זה אומר, כן? עכשיו בואו נלך לשכל ישר. הרי אם אנחנו נמצא לאורך ההיסטוריה בתרבות היהודית, או בדת היהודית לצורך העניין, כן? את ההתעסקות ואת הגינוי ואת המלחמה באפיקורסיות לאורך הרבה שנים, אז מה המסקנה? מה זה אומר? שהתופעה הייתה קיימת, וכנראה בצורה יותר בולטת ממה שנשאר לנו בהיסטוריה, כי הרי מאחר ההיסטוריה נכתבת על ידי המנצחים, כן, הסביר להניח שהרבה כתבים, אוקיי? אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה בוודאי, אלישע בן אבויה מופיע במשנה, זה ברור. אבל מה זה אפיקורס? אבל האם למשל... אחרת או שהוא לא מאמין בכלל? מה זה אפיקורס? זה היה... שמאמין באלילים או לא מאמין ב... לא, שכופר במצוותו של אלוהים, כן. שאומר, ככה זה מופיע בתלמוד, שאומר אוטומטון הוא העולם. שהעולם נברא באופן אוטומטי מעצמו, שאינו מאמין בבריאה של אלוהים. זאת אומרת שנוצרים הם לא אפיקורסים. לא, פתאום. נוצרים הם לא אפיקורסים? לא, הם לא אפיקורסים, ואגב, בתלמוד, במשנה, יש עונשים איומים ונוראים לאפיקורסים. כן, גם הרמב"ם. זאת אומרת, אין סליחה ואין מחילה. אין, בצורה מוחלטת. עכשיו, אז אמרנו, אלישע בן אבויה, זה דמות מוכרת, כן? אבל הנה, אני אזרום לכם שלה, האם אי פעם שמעתם את השם חיבי הבלחי? שמעתם את השם? כן. שמעתם? מהגאונים, הוא אמור להיות לו איזשהו דיבייטים. הוא אפיקורוס יהודי שחי במאה ה-9 לספירה. בלחי או בלח הייתה עיר במחוז חורסן, שהיום זה חלק מבוכרה, אוקיי? ואנחנו יודעים עליו, לא בגלל שנשארו כתבים שלו, אבל הוא התכתב עם כל מיני חכמים בתקופתו, ובעצם התשובות שלהם אליו, אנחנו יודעים מה הם חשבו. כנראה פרסם המון שאלות, משהו כמו 800 שאלות, זאת ההלכה. אני יודעת על 200, אבל מה זה משנה? אני מכיר כמה מאות שאלות שהוא פרסם, ובסוף ענו לו ודיברו איתו, ויודעים דרך הדיבור, דרך התשובות שלנו. אבל הנה לדוגמה שם, כן, של אפיקורוס, יהודי, אתאיסט יהודי, שדלינו אותו מעמקי ההיסטוריה, ואנחנו לא יודעים עליו. למה אנחנו לא יודעים עליו? זה לא סתם שאנחנו לא יודעים עליו. זה לא סתם שאת רש"י אנחנו מכירים, דתיים או חילונים, אבל על חיבי הבלחי מעולם לא שמענו. בסדר? כי יש פה מגמתיות, את מה אתה מלמד ואת מה אתה לא מלמד. אבל אני אומרת לכם, מסתבר שלא לדבר כבר על שפינוזה, כן? שזה כבר דוגמה מובהקת, אוקיי? שהוא גם בכלל אומרים החילוני הראשון, לא, לאו דווקא היהודי. בסדר? אבל זה ברור שהתופעות האלה היו קיימות. זאת אומרת שהשאלה על קיומו של אלוהים או על קיום ישות על-טבעית הייתה קיימת בתוך היהדות. ווואלה, לא, זה מאוד מעניין אותי, זה כל כך מחדש שמרגיש. כן, ההשפעה בהחלט, או ההשפעה הראשונית בהחלט הגיעה מהפילוסוף אפיקורוס, אני לא אכנס לפרטים מי הוא היה ומה הוא היה, אבל אני כן רוצה להגיד באמת בשורה תחתונה מהי התורה שלו, מה העיקרון המוביל של הגותו, של הפילוסופיה שלו,